הם הביאו לי תוכנית הבישול שלי. כמו שאמרתי לכם, היום אנחנו הולכים לעשות משהו מיוחד, אנחנו הולכים לפתוח חבילה שקיבלנו, לעשות בדיקת מוצר, אז זה הולך להיות סרטון טיפה שונה מבדרך כלל. אבל אנחנו לא נוכל לבדוק את זה בבית, אז אנחנו צריכים לעבור למטבח השני שלי, אתם יודעים איפה הוא נמצא? כמו שאתם רואים, אנחנו במטבח השני שלי בחוץ. בואו תראו מה יש לי פה. יש לנו הודו פה, אנחנו נראה לכם איך אנחנו עושים את השיפודים הכי טעימים בעולם, הכי מהירים והכי קלים, שכל פעם יצא לכם הודו רך וטעים. כמו שבעצם כבר הבנתם כנראה, אנחנו הולכים להכין עכשיו שני סרטונים. סרטון ראשון הולך להיות שיפודים מדהימים של הודו, שאתם לא תאמינו עד כמה רך הוא יכול לצאת, כמה טעים, בגלל המרינד שאנחנו הולכים להכין בשבילו. וסטייק! סטייק, אין משהו מיוחד שצריך לעשות אותו, פשוט נראה לכם את הדרך ההכנה שלנו על המנגל, עם גחלים, עם הכל. אבל קודם כל לדעתי בואו נראה מה יש לנו בתוך הקופסה, מה בעצם קיבלנו פה. זה נפתח. קודם כל אני רואה שיש לנו פה נפנף, זה דבר שימושי. יש פה את הזה לבשר את המזלג, שאפשר להפוך אותו בעזרת הדברים, אבל אני אף פעם לא כזה משתמש בו. אז לדעתי אנחנו יכולים לדבר על הערכה הזאת הרבה, לתת את הדעה שלנו כך במילים, אבל אני מציע שנבדוק אותה. זה למה יצאנו לפה בחוץ. יש לנו פה זה סטייק אנטריקוט במשקל של קילו. יש לו עצם קטנה פה, ממש כמה חתיכות של עצם פה. כל השאר זה בשר ושומן מטורף שהולכים פשוט לצלות. עכשיו נעבור לבשר עצמו ונחתוך אותו לקוביות, בואו תראו איך אנחנו מכינים אותו. לוקחים פשוט, חותכים אותה, חתיכה של הפילה, אנחנו נשים אותו בצד כרגע. אנחנו רוצים לעשות קוביות לא גדולות מדי, לא אוהבות, אני לא אוהב קוביות אוהבות. אנחנו רוצים שזה יהיה מוכן באותה מידה, אז אנחנו מנסים לחתוך את זה כמה שיותר שווה, אותו גודל. עכשיו אני אחתוך את זה פשוט כמו סטייקים כאלו גדולים. ועכשיו אנחנו יכולים לקחת כל אחד כזה, לחתוך אותו ככה. כאלו קוביות, אנחנו לא צריכים גודל יותר מדי גדול. אנחנו רוצים שיהיה לנו שיפודים מהירים ויפים. בואו עכשיו נחתוך ככה את כל הבשר, ואז נתחיל לשים לו את כל השאר המרכיבים. זהו, סיימנו פה עם הבשר. יש לנו את המאסטר שלנו עובד על הגחלים. אני אמשיך עם הבצל בינתיים. בצל אנחנו בעצם, כמו שלא אמרנו לכם, אנחנו חותכים איך שבא לכם, פשוט לטבעות, לרצועות, לא משנה, העיקר שיהיה לנו בצל פרוס איכשהו, דק, אפילו ככה זה מושלם. אז זהו, לאחר שחתכנו את הבשר שלנו לקוביות, אנחנו חתכנו את הבצל שלנו לטבעות או פשוט לפלחים, אנחנו מערבבים אותם ביחד עם מיונז, מלח ופלפל. בואו תראו מה אני עושה בעצם. מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו זה לקחת את הבצל ופשוט למחוץ אותו, תוך כדי כך שאנחנו מפרקים אותו, מוציאים ממנו את המיץ ומפזרים אותו על הבשר שלנו. אז ככה בעצם תיקחו, פזרו שני בצלים גדולים על כל השלוש קילו הודו הזה שיש לי פה. עכשיו אנחנו שופכים פנימה מיונז, אין לי כף אז אני אשתמש פשוט ככה. זהו, כמות כזאת אנחנו לא צריכים יותר מזה, רוב המיונז פשוט יישאר למטה, זה לא משנה. בואו ניקח את המלח ואת הפלפל, כבר שמתי פה. אנחנו צריכים כמות די גדולה. מפזרים משהו כמו כפית וחצי של פלפל וגם אותה כמות של מלח, כפית וחצי. ועכשיו אנחנו פשוט לוקחים עם הידיים היפות שלנו ומתחילים לערבב את הכל ביחד ככה, תוך כדי כך שאנחנו מפילים את הכל על הרצפה, על החתולים, מפילים את זה על השולחן.